בבקשה, ארבע דקות, נא להקפיד על הזמן. תודה רבה, אדוני היושב-ראש. אני רוצה בפתח הדברים להביע זעזוע, דאגה, צער ופחד מכל מה שקורה סביבנו. כמובן, תנחומים למשפחה של דליה למקוס, ומי ייתן שהיא תהיה הקורבן האחרון, ושהפצועים מהיום רק יהיו האחרונים, ומעגל האלימות הזה יהיה האחרון שנראה. התכנסנו כאן כדי לדבר על הצבעת תקציב, זה הצבעת אמון בממשלה. אני חושבת שזה יום שבו אין לנו לא שלום, לא ביטחון, לא צדק חברתי. ממשלה שכבר תקציב שני שהיא מגישה לכנסת ולא הביאה לנו שום דבר, אז קצת קשה לדבר על ההישגים שלה. אבל אני רוצה בכל זאת לדבר על כמה הישגים בראשות שר האוצר שהביאו אותנו עד הלום. שר האוצר בנאום הפתיחה שלו דיבר על המחאה החברתית. משום מה היה לו את העוז והחוצפה לשאת את שמה של המחאה החברתית לשווא, ובואו נדבר על הישגי האוצר בשנה האחרונה בתחום הדיור, התחום המרכזי שבגללו נבחרתם חברות יש עתיד היחידות שמכבדות אותנו בנוכחותן. בשנה האחרונה קוטג' טורי בשכונה של יאיר לפיד, דומה לזה שיאיר גר בו, קצת יותר קטן, נמכר ב-7.7 מיליון שקל. קוטג' נוסף, ממש שכן ללפיד, גם הוא נמכר בשנה האחרונה באותו סכום, 7.7 מיליון שקל. שני הנתונים האלה, שתי העסקאות האלה, דווחו באתר הנדלן מדלן. והעיתונאים הכלכליים שאולי מסקרים אותנו, כאשר נבחרתם חברי יש עתיד, העיתונות הכלכלית העריכה את שווי הבית של לפיד ב-6 עד 6.5 מיליון שקלים. כלומר, בשכונה של לפיד עצמה, זינוק של למעלה ממיליון שקלים בשנה וחצי. יפה מאוד, זה הישג מרשים. עוד מיליון שקל רק על שווי הקוטג' הזה. זה הישג משמעותי בתחום הדיור. היינו אולי מתכנסים להרים כוסית ערק, אבל כידוע זה כבר, מחירו כבר האמיר. יש כאלה שמעדיפים וויסקי, ולכן אולי המחיר של הוויסקי ירד בשנה האחרונה, מי יודע. אבל אולי לערק יש לנו כסף, זה זול, יש לנו, נשאר לנו הרבה יותר כסף בגלל הוזלת המחירים ההמונית, אז אפשר לשלם יותר על הקוטג'. האומנם? יוקר המחיה, כולנו אהבנו לצחוק על הצעירים בגלל המילקי, אבל דוח מרכז המחקר והמידע של הכנסת, שפורסם רק השבוע לפני כמה ימים, מצא שבשנים האחרונות, מ-2005 ועד 2013, רמת המחירים בישראל עלתה בשיעור מצטבר של 34% יחסית לממוצע מדינות ה-OECD. עכשיו, מה תגידו לנו? זה לא אנחנו. נכון? מ-2005 זה לא אנחנו. רק מה, מ-2013, שזה השנה שבה אתם התחלתם לעבוד בשביל הציבור בישראל, רק בשנה הזו נפער פער נוסף של 8.9%, כמעט 9% רק בשנת 2013. אבל לא נורא, למה אתם מעסיקים אותנו בזוטות? בואו נתמקד במה שחשוב. ומה שחשוב זה שכל שרי הממשלה מקנאים ביאיר לפיד על האייפון 6 החדש שלו, ושסגנו מיקי לוי התקין במכונית שלו מקרר. עכשיו, למה הוא התקין מקרר? הוא נשאל על ידי העיתונות. הוא התקין מקרר בגלל שכשהוא הסתובב בצוק איתן בין החיילים, הוא נורא נורא התעייף. ולכן הוא היה חייב כל הכרה במקרר. צודק, לא? צודק. בצוק איתן לחיילים לא היה שק שינה, לא מזרון ולא אוהל, אבל כשהם השתחררו, בגלל החוקים החדשים שלכם, הם לא יוכלו לחתום אבטלה, אבל העיקר שסגן שר האוצר ביקר אותם. נורא חשוב. יפה. חבר הכנסת זנדברג, אני אסיים. משפטים אחרונים, בבקשה. משפטים אחרונים. אנחנו מסתכלים על, באדיבות התנועה לחופש המידע, העיתונות פרסמה בימים האחרונים את לוח הפגישות של השר לפיד. חברות וחברים, 108 פגישות עם עיתונאים. לעומת זאת, היו לו עוד כמה פגישות, 54 בנושא דיור, 34 בנושא מדיני-ביטחוני, ו-13 פגישות עם הנגידה קרנית פלוג. ביחד 101 פגישות בנושאי דיור, מדיני-ביטחוני ובנק ישראל ביחד.
101 פגישות בכל הנושאים האלה לעומת 108 פגישות עם עיתונאים. ממש זה יפה מאוד ששר האוצר משקיע במה שחשוב ודואג לתדמית שלו יותר ממה שהוא דואג לדיור, לביטחון ולכלכלת ישראל גם יחד, וכל זה לא כולל תוכן שיווקי במאות אלפי שקלים שמשרדי יש עתיד קונים בעיתונים, כי אם אין הישגים להתפאר בהם אז לפחות נלך ונספר לציבור, נקנה פרסומות, כי הרי פעם פרזנטור תמיד פרזנטור, אדוני היושב ראש, לפחות הוא מתעסק במשהו שהוא מבין בו. ושאלה אחרונה, וזה משפט אחרון, גם היא שאלה ללפיד, אם אתם חברות הכנסת יכולות להעביר לו. בדיווח הפגישות דווח גם על 20 פגישות עם פעילים פוליטיים. רציתי לשאול, האם בפעילים פוליטיים מתכוונים לחלק ממייסדי יש עתיד, מאנשי העסקים הבכירים שנמנים על המייסדים של המפלגה, ועכשיו כשהפרזנטור התמנה לשר האוצר, אולי הם צריכים כמה טובות בחזרה. האם אחד מהפעילים הפוליטיים האלה זה אולי במקרה אבינועם ספיר, מנכ"ל טבע, שגם הוא נמנה על חוג המייסדים המצומצם של יש עתיד, ובמקרה החברה שלו קיבלה הטבות מס עצומות מאחד, יאיר לפיד, שר האוצר, שנבחר בזכותו. תודה.